שלום שוב לכולם וברוכים השבים לסרטונים שלנו בגלים. בסרטון הפעם אנחנו הולכים להתחיל לדבר על מעבר בין טווחים. בעצם כאשר אנחנו מדברים על גלים תלת-ממדיים, ספציפית גלים מישוריים, ומה קורה במעבר של גל מתווך אחד לתווך שני. אוקיי, אז יש לנו כאן איזשהו שרטוט כללי. כאן הגדרתי את המעבר טווחים שלנו ב-y שווה ל-0, זה הגבול בין הטווחים. ויש לנו כאן איזשהו גל פוגע, שמתואר על ידי וקטור הגל KI. הוא פוגע בזווית תטא I ביחס לאנך, למישור הפרדה בין הטווחים. ויכול להיות לי איזשהו גל שחוזר לי חזרה לתוך תווך אחד, עם וקטור גל KR וזווית החזרת תטא R. ואיזשהו גל שעובר לתווך השני, עם וקטור גל KT וזווית מעבר תטא T. אוקיי? עכשיו, שימו לב, אנחנו תמיד מגדירים את הזוויות שלנו במקרה של מעבר בין טווחים ביחס לאנך למישור ההפרדה בין הטווחים שלנו, אוקיי? זה הזוויות, תטא I, שוב, ביחס לאנך, תטא R, ביחס לאנך, ותטא T, שוב, ביחס לאנך. אוקיי, אז אנחנו בדרך כלל נקבל את הגל הפוגע, נתונים של הגל הפוגע, ונצטרך להבין מהו הגל שחוזר, מהו הגל שעובר, או וריאציה כלשהי של השאלה הזאת. ולכן אנחנו רוצים להבין איך וקטורי הגל של כל הגלים שלנו כאן נראים, של הגל הפוגע, של הגל החוזר, של הגל העובר, מה הקשר בין הזוויות, ובסופו של דבר גם מה הקשר בין האמפליטודות של הגלים. ואת זה אנחנו נמצא על ידי מקדם ההחזרה ומקדם ההעברה. אז אנחנו נתחיל קודם כל בלכתוב באופן מפורש איך בעצם וקטורי הגל שלנו בנויים, במה הם תלויים, ואחרי זה נראה מה הקשרים שאנחנו יכולים להגיד שמתקיימים לנו במעבר בין הטווחים האלה. אז קודם כל, אם אני כותבת כאן באופן כללי את וקטור הגל של הגל הפוגע, אני אקבל קודם כל את הגודל של וקטור הגל, והגודל הזה יכפיל לי את הוקטור הבא, את סינוס תטא I ברכיב X, נכון? כי הסינוס זה הרכיב של וקטור K בציר X. בציר Y יהיה לי את מינוס קוסינוס הזווית הזאת, כי בסופו של דבר הכיוון של הגל שלי הוא כאן כלפי מטה. ומבחינתי בציר Z כרגע אין לי בכלל שום תנועה, כי שוב אני מסתכלת על גל מישורי ואני מגדירה את התנועה האפשרית רק במישור XY, אז אין לי בכלל תלות ברכיב Z. אז זה ביטוי עבור KI. בצורה דומה אני יכולה גם לבטא את וקטור הגל של הגל החוזר, אז הוא יהיה שווה לי לגודל של וקטור הגל כפול, הפעם אני אקבל את הוקטור סינוס תטא R בציר X, קוסינוס תטא R בציר Y. שימו לב, הפעם זה בסימן חיובי כי הוקטור שלי עולה למעלה בכיוון Y, ושוב 0 בציר Z. ולסיום, וקטור הגל העובר שלי יהיה שווה לגודל של וקטור הגל כפול סינוס תטא T בציר X מינוס קוסינוס תטא T בציר Y ו-0 בציר Z. אז כדי לבטא את החלק של הוקטור בכל אחד מוקטורי הגל, אני אהיה חייבת לדעת משהו על הזוויות, אבל כדי לדעת את הגודל של וקטור הגל, מספיק לי לדעת את התדירות של הגל המקורי שפוגע לי, ובהינתן שיש לי את מהירויות התקדמות הגל בטווחים השונים, אני אוכל למצוא את גודל וקטור הגל שלי. אוקיי? כי אנחנו יודעים הרי שהגודל של וקטור K שווה לתדירות חלקי מהירות ההתקדמות באותו התווך. וכמו כן, התדירות שלי שומרת על עצמה גם במעבר בין טווחים. אוקיי? אם הגל הפוגע שלי מגיע כשהוא בתדירות אומגה, גם לגל החוזר תהיה את אותה תדירות אומגה, וגם לגל העובר תהיה את אותה תדירות אומגה. אז בסך הכל אני יכולה להגיד שהגודל של וקטור KI יהיה שווה גם לגודל של וקטור KR, והוא יהיה שווה לאומגה חלקי C1, כי זו המהירות התקדמות שלי בתווך הראשון שבו הגל הפוגע והגל החוזר נמצאים. לעומת זאת, הגודל של וקטור KT, הגל שעובר, יהיה שווה לאומגה חלקי C2. אומגה נשארת לי זהה, אבל מהירות ההתקדמות של הגל היא הפעם C2, כי אני כבר נמצאת בתווך השני.
אוקיי, okay, אז כבר אני מקבלת איזושהי צורה כללית של וקטורי הגל. אני יכולה להגיד בקלות מה הגדלים של וקטורי הגל האלה, אבל כדי למצוא את הכיוון ואת הביטוי המפורש של הוקטורים, אני חייבת לדעת משהו על הזוויות. וכאן יש לנו שני זהויות מאוד מאוד פשוטות שנשארות, ששומרות על עצמם, סליחה. הזהות הראשונה זה שזווית הפגיעה, θi, שווה לזווית ההחזרה. אוקיי, okay, שתי הזוויות האלה שוות. אז זה כלל אחד שנשמר במקרים של מעבר ובעצם החזרה בין טווחים. והכלל השני שנשמר זה בעצם חוק סנל. זה שסינוס של הזווית θi, זווית הפגיעה, חלקי מהירות ההתקדמות בתווך הראשון, ממנו הגל הגיע, שווה לסינוס θt, זווית המעבר, חלקי C2, מהירות התקדמות הגל בתווך השני. אוקיי, שימו לב לא להתבלבל בין הצורה הזאת של כתיב, של הכתיב של חוק סנל, לבין הכתיב N1 כפול סינוס θi שווה ל-N2 כפול סינוס θt. כאשר אנחנו מדברים על N1 ו-N2, אנחנו בדרך כלל מדברים על גלי אור ועל מקדם השבירה של גלי אור. אוקיי? כאן אנחנו מדברים על מהירות התקדמות הגל, ולכן זה חלקי, לא הכפול N, אלא חלקי מהירות הגל בטווחים השונים. אוקיי, אז אלה למעשה שני חוקים שמתקיימים לנו ומקשרים לנו בין הזוויות של הגל הפוגע, החוזר והמועבר. וברגע שאנחנו נקבל איזושהי זווית התחלתית כלשהי, אנחנו נוכל למצוא את כל הזוויות האחרות, ונוכל לבטא באופן כללי את כל וקטורי הגל של הגלים המתאימים שלנו כאן. הדבר האחרון שנצטרך למצוא זה בעצם האמפליטודות של כל אחד מהגלים האלה. ואם תינתן לנו איזושהי אמפליטודה התחלתית של הגל הפוגע A, אנחנו נוכל למצוא שהאמפליטודה של הגל המועבר זה איזשהו מקדם, סליחה, של הגל המוחזר, זה איזשהו מקדם החזרה כפול האמפליטודה המקורית של הגל הפוגע. ואותו הדבר, אנחנו נקבל שהאמפליטודה של הגל המועבר זה איזשהו מקדם העברה כפול האמפליטודה של הגל המקורי. עכשיו, מקדם ההחזרה הולך לנו לפי היחס הבא. Okay, קודם כל זה בעצם היחס בין האמפליטודה של הגל המועבר, סליחה, המוחזר, חלקי האמפליטודה של הגל הפוגע, המקורי, ו... זה שווה לנו ליחס הבא. רו 2 C2 קוסינוס של θi מינוס של רו 1 C1 קוסינוס של θt. כל זה חלקי רו 2 C2 קוסינוס θi ועוד רו 1 C1 קוסינוס של θt. אוקיי, okay, שימו לב, לא להתבלבל בין ה-i לבין ה-t. אני אנסה לעשות את זה אפילו יותר ברור. אז זה הביטוי עבור מקדם ההחזרה, ועבור מקדם העברה, שזה היחס בין האמפליטודה של הגל המועבר לאמפליטודה המקורית של הגל הפוגע, אנחנו נקבל יחס כזה של שני רו 1 C2 קוסינוס θt חלקי רו 2 C2 קוסינוס θi ועוד רו 1 C1 קוסינוס θt. אוקיי. וזה בעצם כל מה שאנחנו נצטרך בדרך כלל כדי לפתור בעיות כאלה של מעבר בין טווחים. יהיה לנו איזשהו שרטוט, אנחנו נקבל את אחד מבקטורי הגל, או מספיק נתונים כדי לבנות את אחד מבקטורי הגל הרלוונטיים, ואז מתוך קישור בין הזוויות שנתונות לנו, על ידי שימוש במקדם ההחזרה ומקדם העברה, והמבנה הכללי של וקטורי הגל עבור כל אחד מהגלים האלה, נוכל למצוא את כל מה שצריך עבור השאלה. אוקיי, עכשיו אבל בואו נסתכל על תופעה של החזרה פנימית מלאה. איזשהו מקרה, שתכף נראה איך בדיוק הוא קורה, בו אין לנו בכלל גל שעובר מהתווך הראשון לתווך השני, אלא תהיה לנו אך ורק החזרה פנימה, חזרה לתוך התווך הראשון, או במילים אחרות, מקרה של החזרה מלאה.
אז בואו נתחיל מלהסתכל על המקרה שלנו. בו זווית הפגיעה היא 0. אוקיי, אז יש לנו כאן את המעבר בין הטווחים ב-Y שווה ל-0, ויש לנו איזשהו גל שפוגע בזווית 0. אוקיי, אז בעצם במקרה הזה, תטא I שווה ל-0, ולכן גם תטא R, זווית ההחזרה, היא 0, ואפשר לראות מאוד בקלות שאז גם זווית העברה, תטא T, גם כן תהיה שווה ל-0. אוקיי, אז בעצם מתוך הגל שפוגע לנו בזווית 0, יהיה לנו גם חלק שיחזור חזרה כלפי מעלה, אבל בזווית 0, וגם איזשהו חלק שיעבור לתווך השני בזווית 0. עכשיו בואו נסתכל על מקרה בו זווית הפגיעה שלנו קצת יותר גדולה, אבל רק בקצת. אז שוב, נסתכל פה על המעבר בין הטווחים. הפעם, אם זה הענך למעבר בין הטווחים, הגל הפוגע שלנו פוגע באיזושהי זווית תטא I, גדולה מ-0 אבל עדיין קטנה. כתוצאה מזה, יש לנו גל שחוזר חזרה באותה הזווית, נכון? אם זה תטא I וזה תטא R, אז תטא R שווה לתטא I, אותה הזווית חזרה. ויש לנו גם איזשהו גל שעובר לתווך השני. עכשיו בואו נגביל את עצמנו לדיון. במקרה שבו אם זה המהירות C1 בתווך הראשון ומהירות התקדמות הגל C2 בתווך השני, אנחנו מסתכלים על מקרה בו C2 גדול מ-C1. אוקיי? עבור מקרה בו C2 גדול מ-C1, מה נוכל להגיד על הזווית הזאת תטא T? שהיא גדולה מזווית הפגיעה תטא I. אוקיי? אז עבור המקרה הזה, זווית המעבר תטא T, שתהיה שווה ל-R סינוס של C2 חלקי C1 של סינוס תטא I, נכון? לפי חוק סנל. אז אנחנו נוכל להגיד שתטא T, זווית המעבר, גדולה מתטא I. אוקיי, אז עכשיו בואו נמשיך להגדיל את זווית הפגיעה שלנו, תטא I, עד שתטא T שלנו תהיה שווה ל-90 מעלות. אוקיי, אז אנחנו בעצם מסתכלים על מקרה, בו נגיד תטא I שלנו מגיעה באיזושהי זווית כזאת, יותר גדולה ממה שסרטטנו קודם, אבל עדיין לא מגיעה ל-90 מעלות. מה שכן אבל, הגענו לאיזושהי זווית שעבורה הגל המועבר מגיע לזווית של 90 מעלות. אוקיי, זה בעצם תטא T. וכמובן יש לנו גם איזשהו רכיב של גל שחוזר עם אותה זווית תטא I. אוקיי, לזווית הזאת אנחנו הולכים לקרוא זווית קריטית. זו הזווית שעבורה זווית המעבר תטא T שווה ל-90 מעלות. אוקיי, אז מבחינתנו בואו נסמן אותה בסימון C, קריטית. אז תטא I קריטית תהיה שווה לסינוס מינוס 1 של C2 חלקי C1 כפול סינוס כאן זה C1 חלקי C2. זה C1 חלקי C2 כפול סינוס של תטא T. ספציפית, כאשר אנחנו מסתכלים במקרה שבו תטא T היא 90 מעלות, או במילים אחרות סינוס תטא T היא 1. אוקיי? אז הזווית הקריטית תהיה שווה פשוט ל-R סינוס של C1 חלקי C2. הזווית הקריטית הזאת היא זאת שמביאה אותנו למצב שבו הגל שעובר לנו עובר בזווית של 90 מעלות. ומה יקרה עכשיו אם אנחנו אם זווית הפגיעה של הגל שלנו תהיה אפילו עוד יותר גדולה מזה? אז אנחנו מסתכלים עכשיו על מקרה רביעי ואחרון, בו הגל שלנו מגיע בזווית אפילו עוד יותר גדולה. זו הזווית שלנו, תטא I, שגדולה מהזווית הקריטית שמצאנו קודם. ועכשיו השאלה היא מה הולך לקרות. לא יכול להיות לנו גל שעובר לתווך השני,
כי אנחנו ראינו שכבר בזווית נמוכה יותר, בזווית הקריטית, זווית המעבר שלנו תת עתיק כל כך גדולה שהיא כבר 90 מעלות, והגל שלנו פשוט עכשיו מתקדם לאורך ציר Y. אם אנחנו עכשיו מגדילים עוד יותר את הזווית אפילו, אין לנו שום זווית תת-עתי שיכולה להתקיים ולהעביר את הגל שלנו חזרה, להעביר את הגל שלנו לתווך השני. מהסיבה הזאת, כל מה שיקרה לנו זה שתהיה לנו רק החזרה. חזרה לתוך תווך אחד, ולא יהיה לנו בכלל גל שעובר לתווך שתיים. אוקיי? וזה המצב של החזרה פנימית מלאה. ברגע שזווית הפגיעה גדולה מהזווית הקריטית במעבר בין שני התווכים, אין לנו מעבר של הגל לתווך השני, ויש לנו אך ורק החזרה פנימית מלאה. אז כאן זה החזרה פנימית מלאה. שימו לב, המקרה הזה הוא רק כאשר C2 גדול מ-C1, שבעצם הגל הפוגע מתחיל את התנועה שלו מתוך התווך עם מהירות ההתקדמות הנמוכה יותר, לתווך עם מהירות התקדמות מהירה יותר. במקרה ההפוך, לא תהיה לנו בכלל זווית קריטית שקטנה מ-90 מעלות, ולכן לא יהיה לנו מקרה שבו יש לנו החזרה פנימית מלאה. אז זה ככה הקדמה על מעבר בין טווחים. בסרטון הבא אנחנו נתחיל לראות דוגמה לתרגיל איך אנחנו משתמשים בכל הקשרים שחזרנו עליהם כאן. נתראה בסרטון הבא.